תגידו שלום למאי גולן, שלום מאי. שלום יהודה. שלום חברת הכנסת, מה שלומך? תראו איזה רגע גרפיקה, אנחנו עכשיו, פאוזה הקטנה מפוליטיקה עד כמה שאפשר, כמות עוקבים. 30 אלף בטיק טוק, 25 אלף בטוויטר, 42 בפייסבוק, 20... האם היית מגדירה את עצמך, חברת הכנסת מאי גולן, כאושיית רשת? תראה, אני לא אשקר, כשהתחלתי את המאבק שלי בהסתננות הבלתי חוקית בשכונות, כל ערוצי המיינסטרים למיניהם חסמו אותנו לחלוטין. ואיפה השמענו את הקול שלנו? ברשתות, כבר עשור אחורה. לכן אני בהחלט חיית רשת ואני גאה בזה, שם כל העם בקוף נשמע. כמובן יש גם אתכם, ברוך השם, אבל באמת כל הרשתות למיניהם האחרות בטלוויזיה, שמשמיעות רק את מה שהן רוצות להשמיע. רגע, לא נותנים לך לדבר בטלוויזיה, מאי? לא נותנים לך לדבר בטלוויזיה? קודם כל נותנים לי, לא כי רוצים, אלא כי חייבים. ומה זה אומר? בגלל שהעם צמא לשמוע את מה שאני אומרת, בגלל שאני מייצגת פלח כל כך גדול מהאוכלוסייה הישראלית, הם חייבים לתת ביטוי לקול שלי. אבל זה לא כי הם רוצים, שוב, וגם זה מאוד מאוד מצומצם. אבל בסופו של יום, יהודה, כשאתה רואה שאני מעלה נאום לטיק טוק לצורך העניין, אפליקציה שיש לציין, לא ידעתי על קיומה עד שהמתמחה בן ה-16 שלי בא והתעקש איתי. מה, את חייבת לפתוח טיק טוק? מתמחה בן 16? נכון, יש לנו מתמחים. חברת הכנסת מרק תוכל לספר לך שכשאנחנו... בן 16? כן, מגיל 16, אפילו 15 הם מגיעים. איזה קטעים. הם גודלים אצלנו עד גיל 18, לפעמים גם אחרי, וחוזרים גם אחרי זה לעבוד. ואני אומרת לך, ככה המתמחה, אותו מתמחה שלי, שפתח לי את האינסטגרם לפני שנה, כי לא ידעתי מה זה, פתח לי גם עכשיו את הטיק טוק, וכשאתה רואה שהם מקבלים מיליון צפיות לסרטון, אז אתה מבין, בוא נעשה... מה את מעלה? נטו את הדברים ש... נטו את הדברים שאני אומרת, אתה יודע מה מדהים אותי? אבל זה משעמם, את לא נותנת קצת... עובדה שלא, עובדה שלא. לא נותנת קצת הצצה לפרטים אישיים, קצת משהו מהחיים, כלום? אני חברת כנסת צעירה, צעירת חברות הכנסת, נבחרתי על משבצת הצעירים, ואני גאה שאני מחברת לא עשרות אלפי, מאות אלפי צעירים יפה, מדי אז... שבוע שמתחברים רגע לתכנים חברתיים, ערכיים, פוליטיים. זה הדור הבא שלנו ואותו צריך להכשיר. לא כל מיני שטויות כאלה. אמרת נאום, נכון? אמרת נאום ויראלי? נכון. בוא נראה. חתיכת פחדן, חוסם אנשים ברשתות, באיזה בועה אתה חי? הטוויטר שלך נראה כמו חשבון של מישהו בצפון קוריאה. תגיד לי, כמה אנשים אתה משלם להם כדי שהם יחסמו עוד ועוד ועוד? הרי אתה יודע שחצי מדינה אתה לא יכול לחסום. מעניין כמה זה עולה למשלם המיסים. כל הלשכה שלך שכל היום חוסמת אנשים ומוחקת תגובות. ואם כבר עולה, תגיד לי, נפתלי בנט, כמה עולה השיפוט שלך בבית? מיליון שקל לחודש בממוצע לשנה וחצי של כהונה? עשרות מיליונים לשפץ את הבית שלך ברעננה רק כי אתה לא רוצה לגור בבלפור. למה? כי אתה צנוע? או כי אתה פחד שנתניהו יבוא אליך בלילה ויעשה לך אבוללת עם הרוח שלו ששוררת שם? כל הסיפורים על העם שלי, העם שלי, אני אוהב טוב, את זה, העם זה שלי. טוב, זה את אלה, דרך אגב, המוזיקה הדרמטית, מה? זה המתמחה? כן, יופי. משמעית, כן. אז עכשיו בואו נראה את הקאברים על זה. חתיכת פחדן, חוסם אנשים ברשתות, באיזה בועה אתה חי? הטוויטר שלך נראה כמו חשבון של מישהו בצפון קוריאה. חתיכת פחדן, חוסם אנשים ברשתות, באיזה בועה אתה חי? הטוויטר שלך נראה כמו חשבון של מישהו בצפון קוריאה. תגיד לי, כמה אנשים אתה משלם להם כדי שהם יחסמו עוד ועוד ועוד? הרי אתה יודע שחצי מדינה אתה... חתיכת פחדן, חוסם אנשים ברשתות, באיזה בועה אתה חי? הטוויטר שלך נראה כמו חשבון של מישהו בצפון קוריאה. תגיד לי, כמה אנשים אתה משלם להם כדי שהם יחסמו עוד ועוד ועוד? הרי אתה יודע ש... אין, תדע לך, מאי גולן היא תותחית על, היא תותחית על. וזה מתותחית על. ולא רק שהיא תותחית על, היא פרלמנטרית מצוינת, והיא עושה עבודה נהדרת, ואין ספק שבגלל זה רואים את התוצאות, גם בטוויטר וגם בפייסבוק. מאי, אולי תתחילי להעביר לנו שיעורים. איזה קלאסה יש לו, אסנת מרק הזאת, יאללה, איזה פיגוד. כאילו אתם לא מתחרות בפריימריז, כאילו איזה קלאסה. לא, אני רוצה להגיד לך משהו, אסנת.
יאללה. אסנת, אני חושבת שאת תסכימי איתי. אין הרבה אנשים שאני אוכל להגיד לכם שהם קודם כל חברות אמת כמו אסנת. ואני ואסנת, מה שנקרא במרכאות כפולות ומכופלות, סבלנו מאותו דבר. אותה תקשורת שרצתה למתג אותנו רק בגלל שאנחנו נלחמות ומרימות את הקול שלנו וזועקות סך הכל את האמת. אבל אני רוצה להגיד לך עוד דבר, יהודה. תראה, באמת האינסטגרם והטיקטוק, באמת, אומרים באנגלית, they blew my mind. הם באמת הוציאו אותי ככה משיווי משקל, לא הבנתי מה קורה, אבל כשנפתחים לך עמודי מעריצים, וכל כך הרבה בני ובנות נוער כותבים לך שאת השראה... אתה מפה עלינו עכשיו. מה, נפתחו לך עמודי מעריצים? חד משמעית, בטח. מה את אומרת? כן, כן. לא אחד ולא שניים. אבל מה שטוב, תראה, כשאתה פותח אינסטגרם וכל יום מחדש, תקשיב מה אני אומרת, אני הראיתי את זה לאורך שלך, 400 הודעות חדשות, 400 הודעות חדשות, אני יודעים, מכירים אותי, אני יושבת כמעט עד 3 בבוקר כל יום כדי לענות להם, אני עצמי, לא המתמחה ולא הדובר ולא העוזר, כי זה חשוב לי, כי אני רואה שהם מדברים מדם ליבם, ואני יודעת שהם מתחברים למסרים. בסופו של יום, יהודה, אני רוצה להגיד לך, זה לא עוד לייק או עוד שיתוף, ומדובר על מאות אלפי כאלה, זה צעירים וצעירות שמתחברים. מתחברים לפעילות חברתית, ומה אנחנו אם לא הדור הבא שימשיך את הפעילות הזאת למען העם היהודי? יפה, איך זה, היום אני שואל את כל אנשי הליכוד בערך, איך זה מרגיש להיות צ'חצ'חית? או, איזה כיף, צ'חצ'חית גאה. גם את צ'חצ'חית גאה? אני ואוסנת קיבלנו לא מעט... אוסנת, נראה לי זה הטוויטר הבא שלכם, דרך אגב. מה? אני צ'חצ'חית גאה, או... אנחנו עכשיו עושים, עושות חולצות, ואני ומאי מתחילות ללכת עם זה. נשמע פגז, נשמע שילך טוב. במקום ללכת, אני כבר ראיתי איזה מישהי שהולכת כל הזמן עם החולצה של מרגרט תאצ'ר, שזה סבבה לגמרי, אז אנחנו נתחיל ללכת עם איזה... יהודה, אני יכולה משפט? כן, בכל זאת, יום הולדת יש לך היום, אני אתן לך... כולו, לא, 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 מזל טוב, מזל טוב. אגב, יום הולדת... אופה, תראי, תראי. אופה. רבל סליחין יום הולדת צ'חצ'חי לייק. יודע, אז... מתאים לך, יהודה. אבל אתה יודע מה, אם כבר אמרת יום הולדת, אני רוצה לנצל את זה קודם כל ולהגיד תודה רבה מעומק הלב לכל העוקבות והעוקבים. בשמחה. חשבתי לי, נו. חוץ מלך, לעוקבות ולעוקבים, אתם מרגשים אותי כל יום מחדש. יפה. זה יום הולדת, רגע, זה יום הולדת עברי. וביום הולדת עברי אני רוצה לברך קודם כל את ערוץ 14 שימשיך לעלות ולהיות כל האמת. ואני רוצה לברך את כל המחנה הלאומי שימשיך להיות חזק, שבעזרת השם נחזור לשלטון, ננהיג את המדינה הזאת לביטחון ולשמירה מפני כל המלעיזים לרעה למיניהם. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה, תודה שבאת, בהצלחה ברשתות החברתיות.